הזמן? שנת 1933, אמצע חודש יוני. המקום? תל אביב. הבריטים שולטים בארץ. יום שישי בסביבות השעה 10 בלילה, נורה בביתנו דוקטור חיים ארלוזרוב, מדינאי חשוב ומבטיח על שפת הים בתל אביב. הוא מגיע לבית החולים חי, אבל משהו משתבש והוא מת על שולחן הניתוחים. עדים לרצח? רק אחת. הגברת סימה ארלוזרוב, אשתו. חשודים ברצח? מי לא? הימנים עשו את זה, במחאה על כוונתו של ארלוזרוב להידברות עם ממשלת גרמניה, וניסיון להחליש את השמאל. יפואים עשו את זה, במהלך שוד על שפת הים שיצא משליטה. הקומוניסטים עשו את זה, בגלל פעילותו הציונית של ארלוזרוב. אולי הבריטים עשו את זה? כי גילו מכתב של ארלוזרוב בו הוא מתכנן הפיכה נגדם? או שהשמאלנים עשו את זה? הרי ארלוזרוב היווה תחרות קשה לבן גוריון שלהם. ובהזדמנות, האשימו את הימין ברצח. או בכלל, היו אלה הנאצים שעשו את זה. מספרים שאהובת נעוריו של ארלוזרוב ואשתו של מספר 2 במפלגה הנאצית, מגדה גבלס, מנסה למחוק את עברה היהודי. ואולי אשתו סימה עשתה את זה, כשחשדה שבעלה בוגד בה? חקירת משטרה של חודשים רבים, מאות נחקרים, שני משפטי ראווה, ועדת חקירה ממלכתית, עשרות ספרים ומחקרים היסטוריים. וכלום, אף אחד לא יודע מי רצח את ארלוזרוב. אולי אתם תגלו.